רוצה לעשות סרטונים שיווקיים, אבל אין לך מושג על מה לדבר או איך להציג את הנושא? לפעמים צריך רק שעה וחצי של סיור מוחות כדי לעשות את ההבדל בינך לבין בעלת עסק שמתלבטת, שלא יודעת איך להציג את המסרים שלה, שלא מעבירה את המסר המדויק ואחד ללקוחות. כי אנחנו כבעלי עסקים הרבה פעמים לא יכולים לראות ממעוף הציפור את העסק שלנו. זה מאוד טבעי, גם לי זה קורה. אנחנו לא רואים את העסק שלנו בעיניים אובייקטיביות, ואנחנו לא יודעים איך להעביר את המסר הנכון, כדי שמי ששומע אותנו יוכל להבין שזו בדיוק הבעיה שאנחנו יכולים לעזור בה. וכך קורה שאנחנו לא מעבירים מסרים ברורים בסרטונים שלנו, ועוד יותר גרוע מזה שאנחנו משעממים. כי הנושא יכול להיות ממש מעניין וחשוב, אבל אם בשנייה הראשונה, ואני מדברת על השנייה הראשונה, לא על העשר שניות הראשונות או השבע הראשונות, אם בשנייה הראשונה הלקוח שלנו לא הבין שזה הבעיה שאנחנו יכולים לעזור, והוא מחבר את זה לבעיה שיש לו, איבדנו אותו, זה כבר לא מעניין. ואז כל סרטון שתעשו, כל מעמד שתשקיעו בהעברת המסר שלכם, יהיה פשוט פספוס אחד גדול. אז נעים להכיר, אני דקלה מור, ואני עוזרת לבעלי עסקים לעשות שיווק נכון בכל מה שקשור לוידאו במדיה הדיגיטלית, וזה אומר רעיונות עסקיים, רעיונות אישיים, סרטונים שיווקיים, וובינרים, קורסים דיגיטליים, או כל מה שקשור להעברת המסרים שלכם ולפרזנטציה שלכם במדיה הדיגיטלית. אז מה שאני עושה איתכם בפגישת סיעור מוחות, זה בעצם חוקרת אתכם על העסק שלכם, שואלת אתכם את השאלות שהלקוחות שלכם או שהם שואלים, או שהם מתביישים לשאול, אבל זה עובר להם בראש. ומשם אני מיילדת את המסרים הנכונים שהלקוחות שלכם צריכים לשמוע מכם, ושמדייקים את מה שאתם עושים בעסק שלכם עבורם. מהפגישה הזאת אתם יוצאים עם רעיונות לכמה וכמה סרטונים, ועם תסריט מדויק לפחות לשלושה סרטונים, שכבר אחר בבוקר אתם יכולים לצלם אותם. חשוב לי להדגיש שלא מדובר פה על סרטונים של פירוטכניקה, מדובר פה על סרטונים שהם יקלעו בול ללב העניין וידייקו את המסר שלכם על הלקוח. איך אתם יכולים לעזור לו לפתור את הבעיה הספציפית שיש לו? מניסיוני, אורך כל סרטון כזה יוצא בין 2-4 דקות, והשאלה שאני תמיד מקבלת זה, האם אנשים יקשיבו לסרטון כזה ארוך של 2-4 דקות? אז התשובה שלי אליכם היא, ברור שהם יקשיבו להרבה יותר מ2-4 דקות אם הנושא מעניין אותם. אם הנושא לא רלוונטי עבורם או שהם לא הבינו שזה רלוונטי עבורם, אז הם לא יקשיבו. אתם לא צריכים לקוחות שלא מתעניינים בפתרון שאתם יכולים להציע להם. גם הסטטיסטיקות של יוטיוב מראות שאנשים צופים בסרטונים בממוצע 14 דקות. אז כדאי יותר לחשוב לא במונחים של אורך הסרטון, אלא במונחים של דיוק המסר. כי אם המסר שלכם יהיה מדויק, הלקוח יתפס אליו החל מהרגע הראשון, ואתם תמשכו אותו להקשיב כמה זמן שצריך כדי להעביר את המסר, לא יותר מזה. אז אם מעניין אתכם לדייק את המסרים שלכם בסרטונים, תשאירו לו הודעה בוואטסאפ או כאן בקישור מתחת לסרטון, אפשר להשאיר הודעה. אנחנו נקיים שיחה טלפונית קצרה בלי שום מחויבות מצדכם, ושם אני אבדוק מולכם במה אני יכולה לעזור לכם ומה הכי מדויק לעסק שלכם. אז אני דקלה מור, להתראות.